אתה אוהב את ההליכה על הראש של גנץ, לא קשיר, איבד את זה, הרמיזות כאלה ואחרות? אני חושב שהוא הרוויח את זה ביושר. אני מכיר את בני גנץ כרמטכ"ל. הבחירות בתשעה באפריל הן לא על בחירת רמטכ"ל לצה"ל. הבחירות בתשעה באפריל היא על מנהיג שיוביל את מדינת ישראל בנתיבים שמה לעשות, אדם שלא היה מעולם בכנסת, הוא לא יודע איך נראה חוק, איך מעבירים חוק, איך פוסלים חוק, איך בכלל מתנהלת מדיניות שהיא לא צבאית, איך מתנהלת מדיניות שהיא לא בפקודות. זה סרט אחר לגמרי, אמן לי, אני בא מהמערכות האלה. זה סגנון אחר לגמרי, אלה צרכים אחרים לגמרי. אני חושב שיש לא מעט עוז, תרשה לי לומר, לא מעט חוצפה, בלהתיימר, לקפוץ מהכלום אל תפקיד ראש הממשלה. אין לזה תקדים במדינת ישראל, כולל לא מרמטכ"לים שכיהנו בעבר, לא מיצחק רבין עליו השלום, ולא מאהוד ברק ייבדל לחיים. אף אחד לא העז לקפוץ מכלום לתפקיד ראש הממשלה.